אומרים עליו שהוא סטארט-אפ באופי סולושן. אומרים עליו שהוא מטרופולין אורבני אוטונומי. אומרים עליו שהוא הרזידנט שופינג אנד סטיילינג סנטר האולטימטיבי. אומרים עליו שהוא אמביציה ארכיטקטונית נאו-מודרנית. אומרים עליו שהוא פשוט מושלם. נוף תל אביב, מגדל משרדי מפואר בין 31 קומות, סמוך לשוק הסיטונאי, בלב המגה לוקיישן הפיננסי החדש של תל אביב. נוף תל אביב, לא רק מגדל, כי עם חיזיון אורבני חסר תקדים, הכולל 14 מגדלים, העוטפים פיאצה גרנדיוזית בת 20 דונמים, שהיא יצירת אומנות סביבתית במלוא מובן המילה. כל אורכי התחבורה הראשיים זורמים לכאן, אל ליבה הפועם של זירת העסקים התל אביבית. דרך השלום, דרך מנחם בגין, רחוב המסגר, תוואי הרכבת הקלה ומנהרה המובילה ישירות אל חניון המגדל והמתחם. להצטרף לנוף תל אביב זה להיות חלק ממתחם עוצמתי, המעניק חוויה עסקית שאין לה אח ורע. אבל לא רק. החל בפיאצה המרהיבה על בריכות הנוי, פינות הישיבה והמרחבים, וכלה בשירותי הבילוי, הבריאות, הקניות והפנאי. נוף תל אביב הוא קומפלקס חי ונושם שיש בו הכל מכל. מרכז כנסים, מסעדות יוקרה, בתי קפה, ברים, מכון כושר, בריכות שחייה, בתי אופנה, בית מלון, בנקים וסניף דואר. ולכך בדיוק אנחנו מתכוונים כשאנחנו אומרים שנוף תל אביב מגדיר מחדש את המונח לייפסטייל. המגדל עצמו מרשים במיוחד, מאוזן בין פאר ואיפוק ומרתק בשילובי הזכוכית והאלומיניום. מופת של תכנון פרי יצירתו של משרד האדריכלים יסקי מור סיוון. הבנייה ירוקה ומתאפיינת בשמירה על איכות הסביבה בכל הקשור לחיסכון באנרגיה ובמים. חומרי הגמר הינם החדישים והיוקרתיים ביותר, והמגדל יחופה בזכוכית טריפל חדשנית. בכניסה לובי מפואר בגובה 9 מטרים עם 11 מעליות מפוארות ומהירות המובילות אל המשרדים. המשרדים יצוידו במפרט פרימיום עם מערכות מיזוג, חשמל ותקשורת מהמתקדמות ביותר, כמקובל במרכזי העסקים המובילים בעולם. המשרדים מחופים קירות מסך מדהימים מהרצפה עד התקרה, ומהם נשקף נופה המרהיב של תל אביב. אפשרויות העיצוב הן בלתי מוגבלות, והתכנון הפנימי גמיש ומאפשר לכל אחד לעצב את סביבת העבודה האופטימלית. קבוצת הורוויץ הינה אחת מחברות הנדל"ן המובילות והמשפיעות ביותר בייזום, תכנון, פיתוח והקמה של פרויקטים למגורים, מסחר ומשרדים בסטנדרטים הגבוהים ביותר ברחבי הארץ. זה הזמן להצטרף לנוף תל אביב ולהיות בעליו של נכס במתחם הנדל"ן הבא של מדינת ישראל. מתחם נוף תל אביב, פשוט מושלם.